נתן, אלוהים לקח. אי אפשר לתאר מה שאנחנו עוברים במשפחה, במיוחד על אשתי. ביום שישי בבוקר קמו רוסתום וחלים הסרסור למציאות בלתי נתפסת, לאחר ששני ילדיהם מוחמד ומואויה, בני 4 ו-6, נספו בשריפה בביתם. שני הילדים האלה, בחודש הבא, זה היום אמורים להגיד, כאילו יש להם יום הולדת, שני ילדים, שני מלאכים שהלכו ככה. כעת, לראשונה יושב האב מול המצלמה ומשחזר את שקרה. הלכתי לישון ב1:30, משהו כזה, 3:30, 4, לא זוכר את השעה. אשתי צועקת, עשן, אני חשבתי שזה בכלל מבחוץ. לא יודע איכשהו, אשתי הצליחה להיכנס, פתחה את הדלת, יצא קצת עשן, יוציאה את הקטן, והתחילה לחבס את האיפה הגדול. רוב העשן הוא נהיה שחור כזה, אז הוצאנו אותו החוצה, תוך כדי שאנחנו מוציאים אותם החוצה, התחלנו לעשות להם החייאה. עשיתי לקטן אחיה, היא עשתה לגדול אחיה, אבל זה היה מאוחר. הם ספגו כל כך הרבה עשן שהריאות שלהם הקטנות לא יכולות לעמוד בזה. רוסתום שבור מבפנים, אך הוא מנסה להישאר חזק בשביל אשתו והתינוקת בת 11 חודשים שניצלו מהאסון. אני ברוך השם קצת חזק ו... נכון, זה קורה על את הלב, אבל אני מנסה כמה שיותר שיהיה חזק גם לאשתי. מה חלימה אומרת לך? מה היא משתפת אותך? היא לא הפסיקה לבכות. היא אומרת, אנחנו... הלכו לנו השניים, ואין לה, היא לא מפסיקה לחשוב עליהם, ומדברת כאילו שרוצה אותם בחזרה. לצד כל הכאב והצער הבלתי נגמרים, בעיבוד שני ילדים קטנים, רוסתום מנסה להתנחם בתקווה שהוא וחלימה הצליחו להביא בעתיד דור המשך. אני מקווה שאלוהים יפצה אותנו, שיתן לנו פיצוי, שנביא ילדים, אנחנו עוד צעירים, אני מקווה שנעבור את זה גם. אם יהיו לכם ילדים, אינשאללה, תקראו למישהו על שמם? כן, בעזרת השם. אחרי הטרגדיה, וכשהוא עדיין מעכל את האסון שנפל עליו, יש לו כעת מסר חשוב מאוד לכל ההורים. אני רוצה להגיד לכל ההורים, שיהיו זהירים כמה שהם יכולים, ומקווה שמאחל לאף אחד שלא... שזה יהיה המקרה האחרון למדינה, ולא אף אחד לא ישחזר מה שעברנו, ושישימו לב.